שלום ידידים, השיעור השבוע לעילוי נשמת אבי מורי, יוסף בן אסתר, שהשבוע חל האזכרה שלו. הנושא מעניין השבוע, מאוד אקטואלי. אדם נקלע לקשיים כלכליים השוברים את מטה לחמו. מה עלינו לעשות? אלה נושא פרשתנו בהר בחוקותיי. היא פורסת לנגד עינינו מספר מצבים על ההידרדרות הכלכלית ומפרטת בכל מקרה ומקרה את העזרה שעלינו להגיש. עיון בפתרונותיה מוביל אותנו אל כלכלה מסוג אחר, שונה מהמבנה מה, הכלכלי המוכר לנו. הנה uh, המקרה uh, הראשון. כי ימור עריכה ומכר מאחוזתו ובה גואלו הקרוב אליו וגהל את ממכר רחב. ארץ התנר הייתה ארץ חקלאית שעוצמתה בקרקעותיה. מעמדה הכלכלי של כל משפחה היה תלוי באדמה ובעבודה. זו באה להם מן החלוקה הראשונה בעת כיבוש הארץ. הקרקע הייתה יותר מרכוש, היא הייתה מהות. על כן המדרש בילקוד שמעוני בא ואומר שאין אדם רשאי למכור את שדהו להניחה בפונדתו, זאת אומרת בכיסו, ליכר בה כלים, ליכר בה בעית. החלוקה הראשונית חייבת לשמר ככל, לשמר ככל שניתן את, ה, את האיזון החברתי והכלכלי. מכירת השדות עלולה במרוצת הדורות להפר את, את אותו איזון של חלוקת השווה. לייצר ריכוזיות יתר שתגרום לפערים ולמעמדות בעם. אולם קורה שהאדם נלחץ ומצבו הדחוק מביאו למכור את השדה שלו. אז נכנסות לפעולה הוראות התורה קודם כל, מוטלת החובה לגאולת השדה ולשיבתו למוכר העני על קרוב אליו ביותר. כפי שצויין בפסוק. המעניין באורה זו הוא שאסור לקונה להפריע ליוזמת גאולת השדה. הוא מוכרח להשיבו אם יקבל את מחירו, כך אומר רש"י על המדרש. ההלכה מתערבת אפוא במשחק הכלכלי החופשי. היא כופה את רצונה ומשנה מציאויות שנוצרו. הנה התערבות נוספת, ואיש כי לא יהיה לו גוהל והשיגה ידו ומצא כדי גאולתו וחשב את השני ממכרו והשיב את העודף לאיש אשר מכר לו ושב לאחוזתו, מה זאת אומרת? הפסוקים מדברים ברורות אם הוטב לאחר זמן מצבו הכספי של המוכר, זה שנקלע בבעיות כספיות לפני כן, זכותו לכפות על הקונה את החזרת השדה תמורת הסדר כספי הוגן. מסקנת התלמוד בנושא במסכת ערכין אומרת כך, בכל מקרה ידו של המוכר על העליונה תמיד הולכים את חישובי התשלומים לפי מחיר השדה הזול יותר מבחינת המוכר, הכל, ובלבד שיוכל בנקל לגול את שדהו. הקונה שדה באה בארץ התנ"ך עשה ברוב המקרים עסקה רעה. אולם, איך אפשר לנהל כך חיי מסחר וכלכלה? כיצד ניתן לכפות על בני אדם וחברה שינהגו בהתאם להנחיות אלו העומדות בניגוד קוטבין לאינטרסים הכלכליים והאישיים? אז בטרם שניתן תשובה, נעבור למקרה אה, השני. אדם מכר את צדיקו כדי לשפר את מצבו. אך מה קורה? כשמכירה זו לא תרמה להתאוששות המיוחלת, מה לעשות? כשהחובות מעיקים, והחייב עומד בפני התמוטטות. על כך דנים הפסוקים הבאים: וכי ימור אחיך, ומתי ידו עמך, והחזקת בו גר ותושב וחי עמך. חובה אלמנטרית, שזכתה למדרש מאלף: אל תניחהו שירד ויפול, ויהיה קשה להקימו, אלא אחזיקהו משעת מוטת היד. למה זה דומה? Le massages à la où à la echad tofes bo ma'amido. Nafala et chamisha ein ma'amidimoto, kar uva ba midrash berashi a la midrash. doresh litmor ba adam terem ipol. «Lanzor le chakem et mifalo, «Chanuto o sadnato. לא לכפות עליו לדוגמה שותפות שאינו רוצה בה, בוודאי לא לת... לצפות לרגע שבו יהיה נאלץ למכור את העסק, שבו השקיעה את כל חייו במחיר מגוחך, כמקובל, אנחנו יודעים, בחיי המסחר. ההפך, עלינו להגיש לו את מלוא הסיוע למען ישקם את מפעלו וינהלו כמקודם. כ... כי כתוב מה, מה קראנו, והחזקת בו. העזרה היא כמובן עזרה כספית, את הכסף צריך להלוות לו, גם סכומים גדולים. על ההלוואה להיות בלא תמורה, ללא ריבית, כאמור בפסוק כאן, אל תיכר מאיתו נשר ותרבית, וחי אחיך עמך. הכלכלה ליברלית אינה אוהבת פסוקים אלו. הם חותרים תחת או שיותר ובאמת, כיצד ניתן לקיים כך חברה דינמית? ומתפתחת. מי היא בכלל מסוגל להתנהג באתם להנחיות צדקניות כגון אלו? זאת שאלה ששאלנו במקרא הראשון, אבל שוב, בטרם נענה, נבדוק את המקרא השלישי. לעתים לא הועילו כל פתרונות, האדם הגיע עד משבר, ובצעד נואש מכר עצמו לעבדות. שהיית מקובלת בעולם העתיק. כתוב, וכי ימור אחיך עמך ונמכר לך, לא תעבור בו עב, עב, עבודת עבד. מה זאת אומרת? אדון קנה את העבד כדי להפיק מעבודתו את מירב התועלת. כאילו בוס ופועל. אולם קשים היו חיי אדון בארץ התנ״ך. כך מסכם הרמב״ם את ההלכות התלמודיות בנידון ההתייחסות לעבד. וכך הוא אומר הרמב״ם, כל עבד עברי אסור לישראל שכנהו להעבירו בדברים בוזים, מבזים, כגון שיוליר אחריו כליו לבית המרחץ, או יחלוץ לו מנ, מנעליו, ואיזו עבודת פרך? שואל, זו עבודה שאין לה קצבה. ועבודה שאינו צריך לה, שלא יאמר לו, הדור תחת הגפנים עד שאבוא, שהרי לא נתן קצבה, וכן לא יאמר לו, חפור מקום זה, והוא אינו צריך לו. כל זה מובא במשנה תורה של הרמב״ם בהלכות עבדים בפרק א', הלכה וז, למי שזה מעניין. זו הצצה האמת חטופה ומאלפת בכל זאת אל עולם ההלכה בנידון. היא דורשת התייחסות מלאה כבוד כלפי האבד. היא שמה לב גם לדקויות פסיכולוגיות, ורואה למשל באי קביעת קצבה לעבודה, לעבודה סבל, הנכלל בכלל עבודת פרך האסורה. ידידים, עיון נוסף בפרשה מעלה את השוויון המלא שבין העבד ואדונו. כשכיר, כתושב, יהיה עמך. המדרש בא ואומר, עמך במאכל, עמך במשתה, עמך בכסות נקייה, שלא תהיה אתה אוכל פת נקי והוא אוכל פת כיבר. אתה יושן על גבי מוחין והוא יושן על גבי תבן. <laughs> ובכן, פשוט שוויון בתנאים, ומה אם ברשות האדון רק קר אחד למשכב בלילות? עקרון השוויון מחייב לתיתו לעבדו. שמעתם? מסקנת התלמוד בקידושין בדף כ', מתבקשת איפה מאליה, מכאן אמרו כל הקונה עבד עברי כקונה. אדון לעצמו, בהחלט. אתה מחליפה שאלה שהוצגה לפני כן. בעת סיכום המקרים הקודמים, מה שאמרנו, כלום תיתכן התנהגות כזאת? שאלנו, כיצד תהיינה הבריות מסוגלות לנהוג בהתאם לכללים האלו של התורה? שאלנו גם כן. אז הנה התשובה עכשיו. בוא, התשובה טמונה במילה אחת, החוזרת בעקביות מרשימה בפרשיות אלו. מה? זו המילה אחי חה. שמעתם אחיך. הפנייה לאדם היא שתעזור לאחיך, לא לזולת סתם, כי אם לאחיך. אשלט איפה בתודעתך או בדמיונך שכל בן ישראל שהדבר יהיה ברור, הוא פשוט אחיך. ואז כבר תפעל כפי הנחיות הכתוב כי למען אך מוכן האדם לעשות מעל ומעבר למקובל. יפה, אך מדוע עליי לחוש ערווה כזאת כלפי הכל? זו בעיה? היא מוצאת את פתרונה בפסוק המסכם פרשיות אלו, כי עבדי עבדי הם אשר הוצאתי עטה אותם מארץ מצרים. אה, <laughs> הבנתם? ההכרה, הידיעה והאמונה שבסיס ארדות העם היינו רוחני טהור ומקורו באלוקים, לפניו עובדים, עובדים, כולם בשווי, דורשת ומאפשרת הבנה זו, ערווה עמוקה. על השלכותיה המעשיות בוודאי. בלעדיה מתרחבים הפערים החברתיים, האדישות והניכור גוברים, וחיי החברה, המשרה והכלכלה החופשית הופכים לזירת התגוששות שבה שולט הכלל. תפוס כפי יכולתך, ובימים אלו, שבעזרת השם אני מקווה שחוזרים לשגרה כלכלית הפיננסית, שאנשים חוזרים לעבודה ומחכים לנו ימים לא פשוטים, באותם היבטים כלכליים ופיננסיים, לכל אחד מבני ישראל השוהים כאן בארץ ישראל, במדינת ישראל. שדברים אלו יהיו למלאכת מחשבת, לכל אחד מאיתנו. ואני מאחל לכולם שבוע טוב, שלום שלום.